היי, תודה שבחרת לראות את הסרטון. אני טלי פינקלשטיין, ורגע לפני שנתאם שיחה, אני רוצה מעט לספר לך על מה נדבר, וקצת על האסטרטגיה שלי ועל הדרך לירידה במשקל ולשמירה על הבריאות. אז כדי שתדעי שאת במקום הנכון, אני רוצה לומר שהאסטרטגיה הזו בנויה על המדע, על איך שהגוף שלנו פועל, על תהליכים כימיים, תהליכים ביולוגיים, תהליכים פיזיולוגיים שקורים בגוף שלנו, אבל גם על תורת הרמב"ם, גם על NLP, גם שינוי דפוסי חשיבה, וגם על תורות פסיכולוגיות כמו חשיבה חיובית. ועכשיו אפשר להתחיל ולצלול פנימה. אז כפי שאת ודאי יודעת, להשיג בריאות ובסופו של דבר משקל תקין שגם נשאר לאורך שנים, היא בעיה לא קטנה עבור נשים בכל רחבי העולם. עולם הדיאטות מוצף לחלוטין, בקורסים, במאמנים, במטפלים, שמבטיחים לעזור לנו להשיג תוצאות, אבל בסופו של דבר הם רק מוסיפים בלבול לתסכול שלנו. העובדה היא שבמציאות ישנן 3 סיבות עיקריות לכך שנשים מתקשות לרדת במשקל. האתגר הראשון, הן לא מאוזנות הורמונלית. מספיק שהורמון אחד לא מאוזן, זה מתחיל שרשרת של הורמונים שיוצאים מאיזון. למשל, אם הסוכר שלנו גבוה, הוא מעלה את הורמון האינסולין, שהוא מעלה את הורמון הקורטיזול, שהוא מפריע להורמון השינה, וכו' וכו' וכו'. אצל נשים רבות בסביבות גיל 40, הורמון האסטרוגן מתחיל לרדת, וגורר אחריו מפולת של הורמונים שיוצאים מאיזון, ואז אנחנו מתחילות לעלות במשקל. האתגר השני הוא שהן לא ישנות כמו שצריך. חוסר שינה גורר לעלייה ברמות הסטרס, בעלייה ברמות הסוכר, בעייפות ובחוסר אנרגיה, וכל זה גם גורם להשמנת יתר. האתגר האחרון הוא שהן פחות פעילות מבעבר. אם פעם היינו רצות אחרי הילדים, רצות בין העבודה אל הילדים לבית, הרי שבגילי 40 פלוס אנחנו יותר יושבות, פחות מתרוצצות, פחות פעילות. זה מאט את חילוף החומרים, ותתפלאי, גם זה מביא לעלייה במשקל. נשמע לך מוכר? הבעיה הרבה יותר גדולה. הבעיה האמיתית היא שאין לנו מערכת ברורה שתוביל מנקודה א' לנקודה ב'. איזשהו תהליך שקל לעקוב אחריו, עם מפת דרכים ברורה, שהוכח כמסייעת לנשים בדיוק כמוך, לרדת במשקל ולשפר את הבריאות תוך חודשים ספורים. החדשות הטובות הן שאם את נאבקת עם הבעיות הללו, אני רוצה לתת לך צעדים ברורים ומוכחים שתוכלי ליישם מיד, כדי לקבל יותר שליטה על הגוף ואנרגיה, בלי להרגיש שאת מתוסכלת או חלילה רעבה. כל הצעדים הללו הם חלק מתוכנית הליווי שלי, בריאות בדרך משלך, שנמשכת 6 חודשים, ובמרכזה תהליך ברור, צפוי ומוכח לכל מי שרוצה לעשות את מה שצריך כדי להשיג בריאות, ירידה במשקל, והפעם לתמיד. אז הנה לפנייך פה כל השלבים והצעדים של התוכנית, אבל אני רוצה לעבור ככה שלב שלב וצעד צעד. נתחיל מהשלב הראשון שנקרא ממאבק להרגל, והוא עוזר להפוך את המאבקים היומיומיים שלנו להרגלים. נתחיל בתזונה טבעית שהיא הבסיס להכל, והיא זו שתשפר את הבריאות שלך ותשיל ממך את הקילוגרמים העודפים. הצעד הבא נקרא חיים בתנועה, והוא מבטיח להשיג תנועה ביום יום וחיזוק הגוף בלי שתבזבזי שעות בחדר כושר. לאחר מכן, כדי להשיג שינה מהחלומות בלי להתעורר כמה פעמים בלילה, נכניס הרגלי שינה שיעזרו לך לישון כמו תינוקת. השלב השני נקרא מנשלטת לשולטת, והוא עוזר לאזן את ההורמונים בגוף ומחזיר לך את השליטה. איזון הורמוני הרעב מבטיח לך לאכול 3 ארוחות מסודרות, בלי להרגיש רעבה בין הארוחות. למנגנון הליבה שמאפשר להשיג איזון סוכר, בלי שנרדוף אחרי המתוק כל היום, אני קוראת מתוקה במידה. הצעד האחרון בשלב מנשלטת לשולטת, הוא הורדת הסטרס ואיזון מערכת העצבים, כדי שתרגישי רגועה יותר, וכדי שהסטרס לא יעצור את הירידה במשקל.
בשלב השלישי, שנקרא מדיאטה לאורח חיים, והוא הצעד שלוקח אותך כל הדרך אל אורח חיים בריא, בלי לחזור להרגלים הישנים, ובלי להעלות בחזרה את כל הקילוגרמים שהורדת. נתחיל עם תכנון נכון. תכנון וניהול זמן נכון יאפשר לך לעקוף מכשולים רבים, בלי הלחץ של להספיק הכל ולא למצוא את עצמך אוכלת מה שיש. בצעד הבא אני אעזור לך לשחרר גבולות, לדעת איך לשחרר כשיוצאים משגרה, אבל גם איך לחזור בחזרה לשגרה בלי לאבד את הדרך. והצעד האחרון והמאוד מאוד חביב עליי בתוכנית בריאות בדרך משלך, הוא להבטיח לך להמשיך ולחיות באורח חיים בריא, על ידי בנק של פתרונות לתרחישים שונים שיכולים לצוץ להם בעתיד. אני קוראת לו לצעוד בבטחה. אז אם את רוצה להבין מהם הצעדים המדויקים שאת צריכה לעשות עכשיו כדי להשיג בריאות וירידה במשקל, תעמי איתי שיחה קצרה בלחיצה על הכפתור שנמצא מתחת לסרטון הזה. בשיחה הזו ב-30 דקות בלבד, אנחנו נבין בדיוק מה מעכב אותך בדרך לבריאות שלך. לאחר מכן נמפה תהליך ברור, שלב אחר שלב, שתוכלי לעקוב אחריו בקלות כדי להשיג את הבריאות שלך בביטחון. ולבסוף, רק אם נחליט יחד שתוכנית הליווי מתאימה לך, נדבר גם על זה. אבל שימי לב, זה מתאים לך רק אם את מוכנה לקחת אחריות על הבריאות שלך, מוכנה לשנות הרגלים, כמובן שלפי הקצב שלך, רוצה ללמוד ולדעת יותר על הגוף שלך, ומבינה שצריך לעשות דברים אחרת כדי לקבל תוצאות אחרות. אם זו את, לחצי על הכפתור מטה, כדי לתאם את השיחה החינמית שלך. נתראה ונשתמע, מצפה מאוד מאוד לשיחה איתך.